ערב שבת שלום, אחי ואחיות יקרים, פרשת כי תצא למלחמה על אויביך ונתנו אדוני אלוהיך בידיך ושבית שביו. כן, רבותיי, בפרשה הזאת יש המון המון דינים והלכות, וכמובן אנחנו כולם שמים לב שאנחנו נמצאים בוודאי בחודש אלול, חודש הרעים והסליחות, שמשנים קצת את המהות של הימים הללו, משנים את ההרגלים, פתאום סליחות, פתאום יותר שימת לב למצוות, ו... כן, זה כי תצא, אני אמרתי פעם, בסדר, זה נשמע כי בגימטריה זה 30. 30 יום של אלול, תצא, תצא מה... תצא מהמסגרת, תצא מההרגלים שלך, תעשה שינויים, תפילה אחרת, לימוד אחר, ברכת המזון יותר בכוונה, ברכות יותר בכוונה, יותר זהירות בכבוד הזולת, יותר שלום בהארת פנים. כן, יש מה לעשות, יש הרבה עבודה. הרבה עבודה, אבל אשרי מי שבאמת יתמקד באמת, בדברים האלה ויתפוס אותם כמו שצריך, ואז היא מקפצה לכל השנה כולה. אתה לוקח את זה איתך למשך השנה, ואתה יוצא ואת יוצאת, כולנו יוצאים אחרת. יותר שימת לב, פחות עקיצות בדיבורים אחד עם השני, פחות דיבורים ציניים כאלה ואחרים. שתדל לדבר בחמלה, באהבה, בשמחה, בהארת פנים. זה דבר גם כן, כשאדם מתפלל כמובן. מדבר עם חבר שלך, אתה מדבר עכשיו עם אלוקים. מדבר עם הקדוש ברוך הוא בצורה מכובדת. תתלבש מכובד בתפילה, תדבר בכבוד. אל תבלע מילים, תיבות ואותיות, זה לא כבוד. אם אני אדבר עכשיו עם בן אדם, בוודאי שזה נקרא בזלזול. אלא בוודאי, כמה שאפשר יותר להשקיע, גם הסליחות עצמם יאמרו מהלב ולא מהפה. מדברים מהפה? צריך לדבר מהלב. הלב צריך להיות חי כשאדם מתפלל. וזה מה שאמרו חז"ל, על מה שכתוב בתורה, ולעובדו בכל לב ובכל מצווה עבודה שבלב, זו תפילה. זה עבודת הלב, לא עבודת הלשון. לא כתוב עבודה, זו עבודה שהיא בפה, איזה עבודה שבלשון. לא, עבודה שבלב. ולכן כל אחד ואחת מאיתנו צריכים להתחזק בדברים הללו, ולקחת את החודש הזה כמקפצה, כפשוטו. אז ודאי שהשם יראה אותנו ככה, הוא ייתן לנו קודם כל סייעתא דשמיא בתורה שלנו, במידות שלנו, בדרך ארץ שלנו, ודבר שני, ודאי שנוכל ככה לגשת למשפט הרבה יותר טובים, הרבה יותר מוכנים, מה שנקרא. נזכה כולנו בעזרת השם יתברך לשבת שלום ולבשורות טובות, אמן כן יהי רצון.